אז אני אורי, אני אציג לכם היום את הפרויקט שלי שפה חיה, שהצגתי לפני מספר חודשים בבצלאל, במסגרת פרויקט הגמר שלי, כן זה אני. אני קצת סטודנט זקן, את תחילת דרכי עשיתי בבן גוריון, במחלקות ללשון עברית ולארכיאולוגיה, שם בעיקר התעסקתי, מה שזקרן אותי ועניין אותי ומה שעשיתי שם היה בעיקר לבחון את השפה העברית, שזה מה שמרגש אותי, זאת הסיבה שהלכתי להתחיל ללמוד בבן גוריון. שם התעסקתי בעיקר במהי השפה העברית, מה מרכיב אותה, איך היא עובדת, מאיפה היא הגיעה. ואז מצאתי את עצמי למרגלות הר הצופים באקדמיה בבצלאל, ששם התעסקתי בעיקר בטיפוגרפיה, שזה הצד השני, אולי קצת השטחי של התחום, שזה בעצם איך השפה נראית, ובעצם באיזה שימושים אנחנו יכולים לעשות איתה. כן, אז במהלך התואר מאוד התעניינתי בתקופת תחילת המאה הקודמת, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. יש סגנון חדש באירופה ובארצות הברית שמושפע מאוד מעולם הטבע, תרבויות המזרח, זה האר נובו, הסגנון החדש. כמו שאנחנו רואים, זה מעולם הדפוס, אלה האותיות הגדולות שנמצאות בתחילת ראשי פרקים בספרים ישנים, אנחנו רואים את זה גם לפעמים זה קצת יותר יפה, לפעמים זה קצת פחות יפה, אבל בעיקר מאוד מסקרן שבעצם את כל ההשראה מגיעה מקווים מעולם הטבע ומעולם הצומח. זה סגנון אומנותי טוטלי, כלומר הוא התחיל באמת בתחום האומנות והוא נוגע כמובן בארכיטקטורה, בפרזול, אנחנו מכירים אותו גם היום, כלומר ממשיכים לשעתק אותו, כלומר מופעים כאלו שבפריז בעיצוב תחנות המטרו, זה היה כבר בתחילת המאה הקודמת, הם ממשיכים לשמור על הסגנון הזה גם היום. אנחנו רואים את זה בעוד דוגמאות מאוד מאוד יפות בעולם עיצוב המוצר, ובתחום שלי, בתחום הגרפיקה, שזה החלק שאותי יותר משך. אז שוב אנחנו רואים כאן קווים, יש הרבה השטחה, רואים כאן את הסגנון שמגיע מעולם תרבויות המזרח, מסתמכים גם על דמות האישה וקווי המתאר של דמות האישה, והמון המון עולם הצומח, המון קווים מעולם הטבע. ובעצם אני שאלתי את עצמי שאלה, איך זה שאנחנו לא יכולים להמציא חומר שישמש אותנו בעולם הדפוס או בעולם האמנות, שימשיך ויגדל על פני הנייר, או ימשיך וייצור את אותם קווים גם בעולם שבו אנחנו משתמשים. אני אספר אנקדוטה שכמה שבועות לפני שהגשתי את פרויקט הגמר שלי, שפכתי כוס של תה עם המון סוכר על המחשב שלי, מקבוק פרו, וכך הוא מת. בעצם אני סיימתי את התואר שלי בבצלאל, במחלקה לתקשורת חזותית, עיצוב גרפי, ללא מחשב, שזה היה מאוד מפתיע. אז בעצם לא תכננתי את זה, אבל בעצם מה שעשיתי זה ייצרתי לעצמי סט של כללים, סט של חוקים, והחומר שעבדתי בו הוא חומר אורגניזם חי, שתכף נראה אותו, ובעצם גרמתי לו לעשות את עבודת העיצוב. זה מאוד בהכללה. החומר הזה נקרא כך, אני קורא לו וורטקס, כי אני כמעט ולא מסוגל להגיד את השם הראשון. בעצם חקרתי, ברגע שהגעתי למסקנה של מה הדבר הזה שאני מחפש, אותו אורגניזם שיוכל לקבל את סט הכללים שלי ולעבוד על פי ההנחיות שלי, התחלתי לחפש, התהליך חיפוש המרתק הזה התחיל עם עובש אצלי במטבח בבלנדר, בהדפסה במדפסת דיו ביתית. כמובן שיוצאים תוצרים מאוד מעניינים, אבל לא כל כך יפים. זה מין, הוא גדל אקספוננציאלית בצורה עגולה, לא מאוד מרשים. הגעתי למעבדה של פרופסור רשל בן יעקב, שנפרד מאיתנו בחודשים האחרונים. לצערנו, והמעבדה שלו פורקה והסתיימה עבודת המחקר עם החומר הזה, אז
אולי שווה לקחת את היוזמה ולהקים מעבדה חדשה. כך נראה האורגניזם כשמטפטפים טיפה שלו במרכז צלחת פטרי. ובעצם מה שמדהים, שבעוד חברה ישבו ליד מחשב, וכולם מכירים בוודאי את סרגל הכלים של פוטושופ או אילוסטרייטור. יש כלים קבועים, אתה יודע כל כלי מה הולך לעשות. אני ישבתי עם טבלאות אקסל וצלחות פטרי, וסרטטתי לעצמי בעצם מה כל אחד ואחד מהפונקציות שלה, בעצם מה הקריטריונים המדעיים שאני יכול להכיל על האורגניזם הזה, כדי לקבל איזושהי תוצאה ויזואלית. אתם בוודאי יכולים לדמיין כמה זה מחרפן את אנשי המעבדה, שאני לא מתעניין בתוצאות של המחקר, אלא רק אומר שזה יפה או לא יפה, או זה גדול, או זה, כן, משתמש בעולם המונחים שלי. אז בעצם אני בחרתי לחוות את פרויקט הגמר שלי, או את התהליך הזה, כמדען ולא כמעצב, בתור התחלה לפחות. עבדתי על פי מתודולוגיות מדעיות. התחלתי בבילוי של חודשיים באוניברסיטת תל אביב, רק כדי להבין איך עובדת המעבדה, איך עובדים האורגניזמים האלו, ומה הם אותם קריטריונים, שזה מאוד מאוד פשוט. בסופו של דבר אנחנו מדברים על טמפרטורה, זמן בתנור, וכמות המזון שאנחנו נותנים לחיה לאכול, שזה בדרך כמו חתול או כלב, וזה בסופו של דבר מה שגורם להם לשנות את הצורה שבסוף הם יראו. זאת האות הראשונה שהצלחתי ליצור, או תף באופן אירוני. וזהו, אני חושב שעכשיו אנחנו כן, זה קצת מתהליך העבודה. סליחה? כן, את זאת נגיד לא הצלחתי לשחזר, כי כמעט ואין לי תיעוד של מה למען השם עשיתי שם. אנחנו יכולים לראות שיש שם איזשהו ריכוז מסוים של כמות האגר והמזון שנתתי, אבל לא רשמתי לעצמי כמה זמן היא בילתה באינקובטור וכדומה. לא יודע, לי זה נראה מאוד נקי ומסודר הצורה שעבדתי, אבל החברים שם, כן. בכל אופן. אז כך נראה תהליך העבודה במעבדה. אוקיי, אז אנחנו נעזוב לשנייה אחת את המחקר שלי ונדבר טיפה על ביו-דיזיין. כשאנחנו ניגשים לזה בעצם אנחנו נגיד שזה עיצוב שמקבל השראה מעולם הטבע. בצורה הכי, אנחנו נתעלם מזה רגע. אז כאמור אנחנו רואים את המופעים של עיצוב שמושפע או מקבל השראה מעולם הטבע, כמובן בעולם הארכיטקטורה, בעיצוב המוצר, שוב בעולם הארכיטקטורה. שוב, יפים יותר, יפים פחות, אבל אז גם יש לנו בעצם, אני לא אדבר בשרלטנות על ארכיטקטורה, אבל יש לנו מבנים או תוצרים ויזואליים שמושפעים מעקרונות של עולם הטבע, קווים, ועד כן הציפור בסין, שמדבר בצורה הכי פשטנית על צורה של כן של ציפור, ומנסה ליצור איזשהו דמיון בין המוצר עצמו לתוצר הסופי. פרויקט מקסים של כריסטוף גוברין, חבר מהמעבדה לחומרים חדשים ב-MIT, שהוא בעצם לקח רעיון, איזושהי תוצאה פיזיקלית של השפעה של הרטבה וייבוש של נייר. מה יקרה בעצם אם אני אדפיס כל מיני סוגים של פטרנים של נוזל שמכיל דבק על גבי נייר שהוא מאוד ספג? בעצם מה התוצרים שאני אקבל מייבוש עצמי של הנייר. בעצם מה שהוא עשה זה הוא הדפיס פטרנים על נייר ונתן לנייר להתייבש, ואלה בעצם סוגי ההתקפלויות שהנייר עשה מעצמו. אז כאן יש לנו שוב שימוש של תופעות פיזיקליות מעולם הטבע. ויש את החברה מוריה אלינסון, זה פרויקט הגמר שלו בבצלאל שנקרא בד בבד. אני לא מבין גדול באופנה, אבל בסופו של דבר מה שהיא עשתה זה גזרה בעזרת מדפסת, בעזרת
מדפסת לייזר, מכונה לחיתוך לייזר, צורות מעולם הטבע, צורות מעולם הביולוגיה שהיא הגדילה והסתכלה על תאים צמחיים, ויצרה צורות שהן חזקות מספיק, שבעזרת תפרים קרים אפשר יהיה ליצור בגד שלא ייפרם בקלות. כלומר, זה בגד חזק, שיש לו תכונות של בגד שנתפר בצורות שאנחנו מכירים, אבל זה בעצם שימוש בתפרים קרים. נדלג על נרי אוקסמן, שווה לקפוץ ולהסתכל על הדברים שהיא עושה. בעצם אני בחרתי לקחת את העולם שלי, את עולם הדפוס ועולם העיצוב הגרפי, ולמצוא יישומים מעולם הביולוגיה כדי להכניס אותם אל תוך המחקר. והלכתי 3 שלבים אחורה ושאלתי שאלות מהמחקר הקודם שלי בתחום הלשון העברית, ורציתי בעצם לסרטט את האבולוציה של האות העברית והשפה העברית בשימוש באורגניזם חי, שיעשה את התהליך האבולוציוני בעצמו. כך לקחתי את האות הפרוטוקננית הקדומה, לצורך העניין האות ת' בפרוטוקננית קדומה היא צורה של X, הנחתי את החיידק בצורת האות הפרוטוקננית קדומה, ואת המזון של החיידק, פפטון, בצורת האות המודרנית ת'. זה אות איומה שעיצבה עדה בשנות ה-20, וזה הניסוי הראשון של הניסוי באות הפרוטוקננית קדומה. הוא לא יצא כמו שרציתי, גם אפשר לראות שבגלל שעבדתי בצורה לא כל כך נקייה, יש הרבה מאוד עובש שגדל, פטריה שגדלה למעלה בחלק העליון של הצלחת. אז זאת לא הייתה תוצאה טובה, יש הרבה תוצרים מעניינים בדרך, למרות שלשם לא כיוונתי. ואנחנו נרוץ מהר, כך נראית עבודת המעבדה. נרוץ לתוצרים. אז בעצם, כמו שהתחלתי ואמרתי, יצרתי לעצמי איזשהו סט של כללים, איזשהו קוד, שבאמצעותו אני יכול לשחזר כל אחת ואחת מהצלחות שיצרתי. כיוון ואני יודע מה, לצורך העניין כאן, הצלחת מכילה הרבה מאוד מזון באגר, במדיום שעליו החיידק רץ בתוך הצלחת, וכמות גדולה של זמן בתוך האינקובטור, ולכן החיידקים רצים להם ומתפשטים בתוך הצלחת, בעוד יש מקרים אחרים שבהם החיידקים נשארו צמודים למקום שהנחתי אותם, ולכן הם לא גדלו בצורה מרשימה. הצבע הכחול, בזמן שאני רץ על תוצאות נוספות, לקחתי את הרעיון בפילוסופיה של האמנות ובפילוסופיה של האמנות. מדברים הרבה על הצבע הכחול בתור צבע שמדבר על חירות ואוטופיה. ובעצם אני נתתי לחיידקים להרגיש איזושהי תחושה של חירות בתוך הצלחת, שיש להם איזושהי סוג של דיקטטורה של עצמם, הם יכולים להשתלט על שטחים, לכבוש אותם ולגדול כאוות נפשם, למרות שבעצם הם חיים תחת החוקים שלי, שאני נתתי להם. ואז אני שואל את השאלה, האם אני עבדתי בצורה חופשית לחלוטין? כמובן שלא, כי אני חייתי תחת הגבולות של השפה העברית והגבולות של העבודה שלי במעבדה. כלומר, כולנו חיינו תחת איזשהן תבניות לשוניות, וכך יכולתי, ואפילו בעובדה שכאן אני ניצב ומספר לכם את הסיפור הזה, לא הייתי מספר, כמובן שגם אתם לא הייתם רואים את ההזיה שלי בתוך הצלחות, ולכן שוב אותם גבולות ניצבים כאן. אז אלה באמת התוצרים. אפשר לראות את כל 500 ומשהו הצלחות באתר שלי, שסרקתי אותם. ועוד רגע אנחנו נגיע כך בחרתי להציג את זה. התף מסיימת.